לא, אני לא ממהר. אני לא אמרת. האם שקלתם במשרד לדרוש מכאול עמידה בתנאים שהיו עד 2016, או אפילו תנאים מחמירים יותר? בבקשה, כן או לא? שקלתם? ברור שכן. שקלתם. האם איבדתם את הדרישה הזאת לבזן? זה מופיע ביתר. לא, המופיע ביתר דרישה לפחות ממה שמ-200? מה מופיע ביתר? כפי שאמרתי בקודם, תוך 6 שנים או 7 שנים... לא, אני מדברת על מיידית. לא, מיידית. שוב פעם. לא, האם שקלתם, לא ניתן לי על אחד. לא, רגע, תן לי. לא להתווכח, בבקשה. האם שקלתם ביתר ברמה המיידית לעמוד בדרישות של 2009 עד 2016? באותן דרישות, שקלתם? כל דבר, אני חייב, אני לא יכול, זה לא כן ולא, אני חייב להסביר. אבל זה כן, כן ולא. אני אסביר, כל דבר שנדרש להקים מתקן הנדסי, חייב זמן לבצע אותו. אי אפשר לעשות כמו בארי פוטר. אבל הם היו אמורים לעמוד בדרישה הזאת מ-2009 עד 2016? 150, נכון? אז עכשיו מ-2016 זה עלה ל-200. האם שקלתם להשאיר 150? אבל כמו שהסברתי בקודם, בגלל שהם לא מצליחים לעמוד בזה, הורדנו במקום אחר, שסך הכל המשרד צריך לקבל יותר. כמה פעמים הם לא עמדו ב-150? בדקתם אותם? הם לא בדקת אותם וראית שהם לא עומדים ב-150? כן. כמה פעמים הפרו את זה? כמה? פעמים רבות. האם תבעת אותם? הם קיבלו כתבי אישום על ההפרות האלה? זה הפרה של צו אישי. אני מאוד אשמח שתחזור אליי עם זה בתוך 48 שעות. האם איבדתם את הדרישה הזאת להישאר ב-150 בפני בזן, או שזה בכלל לא עלה? כן, אבל שוב פעם, בסופו של דבר, לאחר הדיונים, מה שהוסכם זה לאפשר להם 50 יותר תמורת הורדה במקום אחר. מה זה שוק? אוקיי, שנייה, בבקשה. איפה זה הוסכם? כן, דברים כאלו נסים. לא, הם העבירו לכם את זה שהם מבקשים לעלות פה ולהוריד כאן? הם לא הסכימו לזה ולא לזה. לעצור כאן, אל תעני בבקשה. אל תעני, אנחנו לא יכולים לנהל כל הישיבה בין שני אנשים. יש עוד אנשים שבאו במיוחד ומרחוק. חכה שנייה, בבקשה. יש לנו את גברת גבאי קרן. יש לך רק דקה, בבקשה.